החורף בפתח, אנשים יש להם בחורף דיכאונות, חרדות, אפל, אפור, חושך, קר, גשם, לא טוב, אתה מכיר, אווירה כזאת כשהוא, אתה בקליק נופל לכללי דיכאון, בקליק נופל ככה למיטה, לא רוצה לצאת מהשמיכה, כזה, רק כזה. בצד שני, וואו, איזה כיף שיש חורף, סוף סוף לא חם, לא צריך מזגנים, אתה יכול לצאת לאוויר בבוקר, לנשום את הריח של הגשם, את האוויר הצח הזה, הכל ברוך השם, שופע מים, האדמה מתברכת, תסתכל על הדברים הטובים של הבריאה. במקום להגיד קר, אפור, חשוך, אפלולי, רמה, דיכאון, אסואד, איזה מילים. תגיד, וואו, איזה יופי, מים, פריחה, הגשם מרחל באדמה, תולעים יוצאים מהאדמה, מתחילים לאכול קצת, רואה? תתחיל להמציא דברים טובים. למה? אתה מסתכל על הדברים הטובים, אתה מתרגל. אתה סך הכל מרגיל את הגוף שלך להיות במקום הנכון, בזמן הנכון, עם המחשבה הנכונה. גדולי ישראל, למה הם שמחים כל היום? למה הוא שמח? הרי לא תמיד החיים שלו נראים ברמה הגבוהה ביותר. תראה את הבית של הרב גנבסקי, הבית של הרב שטיינמן. אלו אנשים שחיו כביכול, כביכול, במצב נמוך מבחינה סוציו-אקונומית, אנחנו אומרים, אני לא יודע. לא היו חיים כביכול, אתה יודע כמו, אתה, דוגמה, נסע עכשיו לסביון, נסע למיאמי, אתה רואה בן אדם יוצא מהבית שלו, הוא הולך לך, יוצא לחנייה, הוא אפילו פותח את הדלת, פותחים את הדלת, הוא יושב, גולש ככה לתוך הזה, הוא לוחץ על הכפתור, הוא רוצה להגיע עכשיו מלייקווד, הוא רוצה להגיע לניו יורק, הוא לוחץ על הכפתור, שוכב בטסלה, הרכב מגיע, איזה חיים, איזה אווירה, איזה מוזיקה, כיף לו, כביכול. למה גדולי ישראל, אין להם כלום והם שמחים? המוח, כשהוא עוסק בתורה, הוא מעוצב בצורה נכונה, זה הכל. יש אנשים שלומדים תורה ומצויים, אתה יודע למה? או שאין להם רב, או שהם לא לומדים בתורה בצורה נכונה. אני אמרתי את זה 1,000 פעם, רב שהוא עצוב, בדרך כלל, יש כאלה לפעמים מצבים שבעיניים נכנס לעצבות, אין מה לעשות, אנחנו בני אדם. אבל רב שהוא, הדרך שלו להיות עצוב, תברח ממנו. הוא לא רב. זה כמו שתראה רב עם צלב. זה רב? נכון, לא, לא שייך. כמו שתראה רב, הוא הולך ערום ברחוב. זה משוגע, זה לא רב. זה ההפך מהתורה. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אתה חייב להיות שמח, איך? תסתכל על כל דבר ודבר בחיים שלך, וזה הכי טוב בעולם.